טוב, אז סרטון לסיום שנה. אז הנה אני אומר קצת ביי ביי ותודה לכל הסתומים שעוזבים אותנו. תראו איך סמרינה שמחה. אז תודה לכל הבנים שתמיד דאגו לזיין אותי בתחת. תודה לשאולי שהיה מלכת הפרום איתי. תראו, תראו איזה יפה רקדנו, תראו, תראו, כן. תודה לך שירקת לי בשיער כל הזמן, כוס אימא שלך. אל תעשה את זה לאף אחד בחיים, זה דוחה. תודה לך שעזרת לי לאנוס את ליה. אני רואה שכולנו נהנה מזה, ומרינה בעיקר, תראו, תראו איך אני נהנתה. וואו. מאיה, תודה שהיית, מאיה. תראו, תראו איזה איקונית, היא פשוט עושה לנו... What the fuck? לא יודע, כן. תודה, תודה על זה, שאולי, תודה על זה. מרינה, כן. תודה שאולי שהתחפשת אליי, ואני רואה שלימדתי את הבנים הרבה השנה הזאת, כי... שהם למדו ממני כמו שצריך. מסתבר שלמרינה נולד תינוק. שלחי למאיה בצורה חמודה, מזל טוב. מזל טוב, מאיה! מזל טוב! אני צריכה לעשות את זה שמח, אז באמת אני כל כך שמחה. לי, תודה שחנכת את ליה ו... כן, נעשת את הצורה, אופק ישמח לראות את זה. אתם בטח שואלים את עצמכם, בגלל כזה, נגעתי לחופש כלכלי, אז אני אספר לכם. אז כמו שאתם רואים, ככה שהוא להגיע לחופש כלכלי, אבל אפשר לראות שיהיה מי שימשיך את המנהגים שלו. מרינה, יש לי נוג חלק שתיים. תודה, הוא אומר שכן, הוא נהנה מזה. שאול, תודה שתפסת את נמי ככה ו... וואו. וואו. עומר נהנה. מאיה, כרגיל, מנסה לחכות אותי ולהיות הרקטנית הכי טובה באבנגרד. תראו, לא. אבל אני בטוח שנגיד מזה עודם גמרה, וזה עשה לה נעים מאוד בגוף. מאיה מפתח תחביבים שלה, ואני מאוד שמח שיהיה מה שיסיק אותה בצבא. אני מקווה ששם זה לא יסתיים בעובדה שרודפים אחריך ומרביצים לך. אבל כולנו יודעים שאני בתכלס יהיה רקדן אמיתי, ומאיה, תפסיקי לחיות בסרט. לי, רק שתדעי איפה המטפחת הזאת הייתה לפני זה. כן, כן, אוקיי. יופי. כן. מאיה, אל תנסי אותי יותר, אל תסיימי על הרצפה, כמו שראינו. לי גמרה לשאולי בפה, הוא נהנה מזה, מרינה, כן, לי, וואו, תראו, וואו, היא נהנת מזה. ואני, שיר, לא ידעתי איך לבלום את נפח, כנתי. מרינה. אז כמו ששמתם לב, כולנו מאוד נהננו מהשנה הזאת, ואני בטוח שהיוטבטניקים מאוד יחזרו לנו כל אחד עם הבעיות והשטויות והטיפולים שלו. ועד שנה הבאה, אסף שם את הרפקות.